שמענו היום בשורה מאוד משמחת. הממשלה מאשרת את פתיחת המסעדות, הפאבים, הברים, הפארקים הגדולים, הבריכות. קודם כל אנחנו רוצים לעזור לכלכלה, לבעלי עסקים, לעצמאים, שמייחלים לרגע הזה. ושנית, אנחנו רוצים להקל על החיים שלכם, לאפשר לכם לצאת, להתעבר, לחזור ככל שניתן לשגרה, לשתות כוס קפה, לשתות גם בירה. אז קודם כל תעשו חיים. אבל אנחנו גם עוקבים אחרי ההתפתחויות. בהתאם להתפתחות התחלואה, אנחנו נערך בהתאם. מקווה שלא נצטרך לשנות.